אז נודע מותו של אופיר חסדאי, עם ישראל מגיע בהמוניו לבית המשפחה ברמלה. מתנדבים מגיעים ומביאים מזון, בונים את סוכת האבלים. כרגע אנחנו מקים סוכה שנתרמה על ידי אנשים טובים שתרמו את הסוכה. כל דבר שמשפחה צריכה, אנחנו בעצם מאתרים את האנשים הטובים שעוזרים. מי שרוצה ואינו מצליח להגיע, שולח תרומה מרחוק. כאלו יש אלפים ועשרות אלפים. הישראלים התגייסו בהמוניהם, ובתוך יומיים מהוויכוח על מקום חנייה שהפך לרצח אופיר חסדאי, נאספו כשני מיליון שקלים למען המשפחה. המדינה שלנו הכי טובה, מישהו בכל התקשר. עכשיו ביקש ממני חבר שגר בגרמניה, לתרגם. זה הגיע לגרמניה. כן. עם ישראל, אני גאה בהם. ממש אוהבת את כולם. הכסף הזה שאנשים נותנים, זה את מתכנת לשים אותו בשביל העתיד של הבנות? בשביל לשלם שכר דירה, בשביל לשלם חשבונות מים, ארנונה, יש לי חובות שחלק סגרו לי. לחיות, לגדל את הבנות שלי, שיהיה להם את הפירות ואת את המעדנים ואת האוכל שיהיה להם במקרר. אופיר הניח אלמנה ושלוש בנות. דקלה ואחת מבנותיו חולות בניוון שרירים, ובת אחרת בעלת שיתוק מוחין. הוא היה מרכז המשפחה והמפרנס היחיד. אופיר היה הכי דומיננטי שיש. מפרנס, עושה הכל בבית, בגלל שיש לי ניוון שרירים, אני נורא חלשה וקשה לי לעמוד. אז הוא היה עושה את הכל, את הכביסות, עושה הכל, לא יושב לרגע. את יודעת מה, אפילו בוואטסאפ שלו היה רשום, כל היום עסוק. הסיפור של דקלה נגע בליבותיהם של אזרחים מכל רחבי הארץ. גם ראש הממשלה נתניהו קרא לתרום להם ולבנותיה. אנחנו בעצם רואים כאן 800 אלף שקל, שכמעט 5,000 איש תרמו. וזה רק בפלטפורמה הזאת, שהיא פלטפורמה שבה התחילו הקמפיינים. עמוד העיקרי של הבית נעלם. החברה היא זו שצריכה להירתם ולעשות כמה שיותר בשבילה. כמה שיותר. המדינה נותנת ככה, המדינה נותנת ככה, אבל החברה נמדדת ברגעים האלה. גם בימים הקרובים יימשך מבצע התרמה באתר גיבבק, תחת הכותרת תומכים במשפחת חסדאי, וגם בתרומה ישירה לחשבון הבנק של המשפחה. הייתי מקבלת אותו ומבטרת על הכל. אני לא מאמינה שהוא לא בחיים. אני כמו איזה חלום בלעות. מורה.